שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. אדם יש לו כביסה בחבלי הכביסה. רואה בשבת מתחיל גשם לטפטף. מה הוא רוצה לעשות? לקחת מפת ניילון שהיא חתוכה מלפני שבת, לפרוס אותה על חבלי הכביסה כדי להציל את הבגדים שלא ירדבו מהגשם. מה הבעיה? יש בעיה לכאורה. הרי בין חבל לחבל יש שם אוויר, והוא עושה פה גג, וזה נקרא אוהל בשבת. זו שאלה, האם מותר הדבר או אסור? אפילו זה שקוף, אבל זה אוהל. אסור לעשות אוהל בשבת, גם אוהל ערי אסור. אפשר להוסיף על אוהל ערי בשבת, אבל לעשות אוהל ערי בשבת אסור. אבל הלכה למעשה הבאנו בספר כיבוא שבת, שמותר הדבר. מדוע? כיוון שבין חבל לחבל אין ג' טפחים. יש פחות משלושה טפחים, פחות מ-24 סנטימטר. וכל פחות מ-3 טפחים זה נקרא לבוד. זה נחשב כמו סתום. אם זה נחשב כמו סתום, מה שאתה שם ניילון זה כמו שנחת על דבר סתום. אם הלכה למשה מסיני שזה נחשב סתום, אז זה נחשב כאילו סתום לגמרי. גם לגבי מלאכות שבת. וממילא, אם בין חבל לחבל, שזה הסטנדרט הנורמל, יש פחות מ-24 סנטימטר, פחות משלושה טפחים, עד 22-23 סנטימטרים, אז זה נחשב כסתום, כיציקה אחת. וממילא, נחת הדבר עליו, זה לא נחשב כאוהל. כן, מבחינת ההלכה זה כאילו סתום, כמו בסוכה, שעושים מחיצה עם זה. מבחינת ההלכה למשה מסיני, כאילו זה סתום לגמרי. גם פה זה כאילו סתום. אם זה סתום, שמת על דבר סתום ניילון. אין בזה בעיה. לכן, מותר הדבר כשהניילון חתוך מלפני השבת. תודה רבה.